זה נשמע היום בשוק הפשפשים בתל אביב, האנשים שבכל זאת הגיעו ביקשו להשתחרר קצת משגרת הקורונה. באנו במיוחד ליהנות, להעביר את הימים הלא נחמדים האלה. אנחנו שומרים על ההנחיות, אבל זה לא מונע מאיתנו לחיות את החיים, ולומדים ליהנות ממה שיש, כי בכל זאת צריכים להמשיך לחיות. והחיים יפים. האזור הזה בדרך כלל מלא במבלים, וכעת מספר בעל אחת המסעדות כי התנועה דלילה מאוד. אנשים חוששים מאוד מאוד, מפחידים אותם בתקשורת. יש ירידה של לפחות 60-70% בעבודה. היום בערב יש את ההפגנה של העצמאים. אני ממליץ לכולם להגיע. לא מקבלים כסף, לא קיבלנו לא פעימה ראשונה, לא פעימה שנייה, לא פעימה שלישית, שום דבר. אלא שבחופים בתל אביב ובבתי המלון זה היה נראה אחרת. על אף העלייה בתחלואה נרשמה צפיפות ולא הקפידו על ריחוק. כך בבית המלון ארוץ בתל אביב. בחמש ערים ברחבי ישראל, ירושלים, בית שמש, קריית מלאכי, לוד ורמלה, היו נתונים תושבים ב-11 שכונות בהסגר. כך בקריית מלאכי, שם הוטלו הגבלות מאתמול על שתי שכונות, לאחר שתוך פחות משבועיים חלה עלייה של יותר מפי 10 במספר החולים בעיר. ראש העירייה אליהו זוהר הודיע אתמול כי מערכת החינוך לא תפעל החל ממחר בכל רחבי העיר. הילדים בסך הכל, למרות שיצאו לחופש, יש להם כל מיני מסגרות, והם צריכים את המסגרות האלו, אחרת הם עול על ההורים בבית. תראה, סגר הוא טוב ולא טוב. אני במקרה עצמאי, ולעשות סגר מלא זה מכת מוות. ביום שני יחלו בירושלים להוציא תושבים חולים למלונות. מדובר בין היתר בתושבי השכונות החרדיות שהוטל עליהם סגר, ובתושבים ממזרח העיר, במטרה להוריד את רמת התחלואה בשכונות ולקטוע את שרשרת ההדבקה.